נמצאים בעיר קלמפקה, רואים פה מנזרים של מטאור. זה המנזר אגיוס ניקולוס. למעלה, כן. אפשר להגיע, אבל זה עד למעלה. כן. זה בתמונות? תראי מה זה, זה פה למעלה, המנזר שצילמנו מלמטה. נכון. על השפיץ. נכון. ואני חושבת שזה האיוס. שיש ציורים מפחידים יותר. אבל פה יש אין כניסה ב... זה לא גבוה, לא אין אין בעיה ללכת. יותר טוב לצלם. שנייה. זה המנזר הגדול במטאורה. דרך המקרש חנייה. של העינות, פה הם היו עושים את היין. זה המטבח, חדר אוכל. אסור לצלם בפנים, אנחנו מצלמים מהפתח. זה המטבח. Thank you.
זה מבט מהמרפסת של המנזר על העיירה. זה לא קלמבקה, אבל זה עיירה שעולים ממנה למטאורה. הכפר הזה, איך זה נקרא? הגשר שעוברים אליו במנזר. האחורי של הכנסייה. בתוך הכנסייה לא נותנים לצלם. הכניסה למנזר. נכנסה למנזר, נכנסים פה למין תעלה כזו ויוצאים ומתחילים לטפס במדרגות. הרקפות פה, האבקנים, הם שונים מה שאצלנו. זה הכניסה לכנסייה, אסור לצלם בפנים. אפשר לראות מצד ימין את דבר... נמצא מלא על העניין. עזוב. תראה פה למטה ככה, שרואים את העיירה, סלם? כן, הנה, נצלם את הקרונית. מצחיק. הם לא הולכים ברגל. אוקיי. חכי, אבל תראי את המפתחות. זה היה רק קלמבקה. לתצפית על הכפרים. אנחנו בדרך למוצובו, וכנראה שזה מוצובו. מצובו. פה אנחנו נשען עם מרפס מדון. זה ה-highway, ה-A2. אנחנו באנו מהכביש מלמטה, מה-92. זה מבט על מצובו מהמרפסת של המלון שאנחנו נמצאים בו. נכנסה למרכז של מצובו. הכיכר המרכזית, נבט מהכיכר המרכזית. זה הפרלמנט.
רוצה ללכת לראות? אפשר. איך את אחד תגיע? זה הכיכר של הכנסייה במוצובו. האישה הצטלבה 7 פעמים. כן? ספרת אותם? ספרתי. רואים פה את הפתחים של המנהרה של ה-Highway A2 ומאחורה את הכפר. כביש מספר 6 ממטרובו ליאנינה, זה הכביש שהוא מקביל לאוטוסטרדה. אנחנו מעל האגם, כשבצד השני זה יואנינה. זה האגם של יואנינה. צילום מהטיילת, לא משהו מיוחד המראה מפה. העיר היא עיר עתיקה מוקפת חומה, אנחנו הולכים להיכנס אליה. לא, טיילת של יאנינה. פה החומה שמקיפה את המבצר של העיר. רק אחת הכניסות לרחוב בתוך המצודה. החומה של המצודה של יואנינה.